שלום לכם וערב טוב. המהדורה מוקדמת ליום חמישי, נהיה היום עם פורמט מעט שונה, לאור פגישת ראש הממשלה נפתלי בנט ונשיא ארצות הברית ג'ו ביידן. לקראת פגישתם הראשונה המתוכננת בעוד כחצי שעה, יכול להיות שיהיו טיפה שינויים בעניין הזה. נצרף אלינו כעת את חברי הפאנל המכובדים שלנו לערב, יורם מטינגר, מומחה לענייני ארצות הברית במזרח התיכון ולשעבר שגריר ישראל לקונגרס האמריקני. שלום רב. וכתבנו המדיני פוליטי הלל ביטון רוזן, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ספרו לי ככה טיפה לפני שאנחנו עוברים לשליחים שלנו בארצות הברית, אולי דווקא נתחיל איתך הלל על התחושות בנוגע למפגש הזה. תראי, מצד אחד יש ציפייה מאוד גדולה של המשלחת הישראלית באמת להגיע לאיזשהו הישג מדיני בכל מה שקשור לעניין האיראני. אני חושב שזו אולי הפגישה הראשונה מזה כמה עשורים שמגיע ראש ממשלה ישראלי ולב השיח שלו עם הנשיא האמריקני זה לא הסכסוך הערבי-ישראלי, ודווקא בעניין הזה יש ציפייה שאולי באמת אפשר להביא איזשהו הישג. יתרה מכך, יכול מאוד להיות שבפגישה הסגורה בין בנט לביידן בתוך החדר הסגלגל בארבע עיניים, יכול מאוד להיות שיעלו שם גם דברים שקשורים לסוגיה הזאת. כן ינסו בממשל האמריקאי לרמוז לבנט בצורה מאוד מאוד, נקרא לזה ככה, פורמלית, שהם מצפים אחרי מעבר התקציב להתקדם גם בכיוון הזה. אבל יש פה את העניין היחיד ששווה לשים אליו לב, מה בנט יבחר להציג בפני הממשל האמריקאי ובפני הנשיא בכל הסוגיה האיראנית. יש לו שתי אפשרויות מרכזיות. הראשונה זה מה שנקרא לזרום עם ביידן וללכת איתו בכל מחיר או להסכם גרעין או לתקיפה באיראן, ומצד שני להמשיך בקו של נתניהו ולהגיד ישראל אחראית על עצמה ואנחנו נעשה מה שנראה לנכון. אנחנו מיד נצרף אותך אלינו כמובן יורם מטינגר, אבל לפני כן אנחנו נאמר שלום רב לטל היינריך, שליחת ערוץ 20 לארצות הברית. שלום, שלום. את נרגשת מהפגישה? תראו, כרגע צריך לומר שכל השיח הפוליטי, ציבורי, תקשורתי בארצות הברית, וגם תשומת הלב של הבית הלבן, פחות נתונה בשעה הזו עם הברייקינג ניוז שמגיע מאפגניסטן, החדשות המתפרצות מסביב לשדה התעופה. ולכן אני אישית סקרנית לראות, קודם כל, האם הפגישה תתחיל בזמן, וכמה זמן היא גם תימשך. יכול להיות שהיא תהיה קצרה ממה שחשבנו, ממה שתכננו בפמליית ראש הממשלה לאור האירועים, רק נעדכן את הצופים כרגע, ממש בשעה האחרונה. מספר פיצוצים מחוץ לשדה התעופה בקבול, גם שלושה חיילים אמריקאים נפגעו, יש הרוגים, יש עשרות פצועים, זה הדבר שמעסיק כרגע את האמריקאים, ואין ספק שהפגישה של בנט וביידן מתקיימת בצל של כל זה, ויש שאלות רבות שממשל ביידן צריך בעצם לתת עליהם עכשיו את המענה, האם יגיבו, איך יגיבו, האם יש נגד מי להגיב. כבר אתמול היו דיווחים שמחלקת המדינה בעצם ביקשה אנשים לא להגיע לשדה התעופה בגלל איומים מצד דאש קיי, שזו שלוחה של דאש, שלפי מחלקת המדינה האמריקאית היא גם אויבת מושבעת של הטליבן. כל זה עוצר לאמריקאים את מבצע החילוץ, כן. שם שעון החול מתקתק לקראת הדדליין, אז הפגישה עם ראש הממשלה קצת פחות תופסת את מרכז כן. הבמה. טל היינריך, אני מודה לך בשלב זה, ייתכן שאנחנו נשוב אלייך בהמשך. אנחנו רוצים לעבור כעת לליטל שמש שלנו שנמצאת בוושינגטון, שליחת ערוץ 20, ערב טוב ליטל. כן, ערב טוב דניאל, אנחנו נמצאים ממש כאן מחוץ לבית הלבן, בעוד כחצי שעה אמור להגיע לכאן ראש הממשלה נפתלי בנט, כמו שאמרה טל, ככל הנראה שיהיה עיכוב בפגישה הזו. הנשיא ביידן לא היה מאמין שיקרה לו כזה אירוע חצי שעה לפני הפגישה שלו עם ראש הממשלה בנט. אנחנו יודעים שעיניו נשואות בכל הזמן הזה לעבר אפגניסטן, בכל השבועות האחרונים מאז היציאה, מאז הנטישה של ארצות הברית את אפגניסטן. זה מה שמעסיק כאן את התקשורת האמריקנית. האם זה ישרת את ביקורו של בנט? אולי הנשיא ביידן ירצה להראות איזושהי הושטת יד לעבר המדינות שהן עדיין בנות הברית של ארצות הברית. אנחנו יודעים שמתכוונת להינתן איזושהי דרישה מהצד הישראלי לתוספת של תקציב לטובת כיפת ברזל. דובר גם על איזשהו ביטול הוויזות לנוסעים ישראלים שרוצים להגיע לארצות הברית. כל זה יידון כאן היום. היום
ממש בעוד כחצי שעה אמורה להיות התמונה המסורתית, הפגישה הראשונה למעשה של הנשיא ביידן וראש הממשלה בנט כאן בחדר הסגלגל. אנחנו נעביר גם את התמונות משם. האם הפגישה שמתוכננת אחרי התמונה בחדר הסגלגל תהיה באותו האורך המתוכנן, באותה העצימות? אנחנו יודעים שהנשיא ביידן נמצא כרגע בחדר המצב, מתודרך על מה שקורה באפגניסטן. זה ודאי ישפיע גם על הפגישה שלו עם ראש הממשלה, דניאל. טוב, ליטל, אני מודה לך מאוד. אני מניחה שאנחנו כמובן נחזור אלייך בהמשך. יורם אטינגר, ערב טוב לך. ערב טוב. תראה, תכננתי לשאול אותך מה המשמעות של כך שנשיא ביידן פוגש למעשה את ראש הממשלה נפתלי בנט רק לאחר כמה חודשים מאז התמנה לתפקיד. אבל נכנסנו פה לתוך אירוע מתגלגל, ויש את התחושה הברורה, אומרות לנו גם העיתונאיות שלנו, שהעיניים של ביידן והחשיבות של של ההתנהלות מבחינתו כרגע נמצאת בכלל באפגניסטן. איפה זה פוגש אותנו? זה מאוד רלוונטי אלינו. בראש ובראשונה אני מקווה שראש הממשלה ויועציו מסיקים את המסקנות הברורות מהכישלון הרועם של צוות ביידן באפגניסטן, שהוא אגב עקבי עם הכישלון של אותם אנשים משך 8 שנים בנשיאות של אובמה יחד עם אז סגן הנשיא ביידן. מדובר פה על צוות של ביידן שבאופן שיטתי לא קורא נכון את המפה במזרח התיכון המצומצם שלנו או במזרח התיכון הרחב כולל אפגניסטן. בין היתר, אותה ציפייה נאיבית, תלושה מהמציאות, שאם ארצות הברית תפנה את אפגניסטן, יסתיים פרק המלחמה נגד הטרור האסלאמי. הטרור האסלאמי לא רואה באפגניסטן את הטריטוריה הרלוונטית שלו. עבור הטרור האסלאמי, הטריטוריה הרלוונטית היא העולם כולו, העולם כולו. הצוות של ביידן סבור שהטרור האסלאמי הוא מונחה ייאוש, ולכן צריכים לטפל בסיבות לייאוש, בדיפלומטיה, בכלכלה ולא בצבא. כנ"ל לגבי הטרור הפלסטיני. הצוות של ביידן לא מבין שהטרור הפלסטיני מחד והטרור האסלאמי מאידך הם מונחים על ידי חזון פנאטי שהוא חיסולי, וארצות הברית מהווה מטרה עיקרית עבור הנושא הטרור האסלאמי, כמו שקיומה של ישראל הוא המטרה, או אי קיומה של ישראל הוא המטרה של הטרור הפלסטיני. כן, מעניין, אני רוצה ברשותכם רגע להתרכז בפגישה. אמרת, מר אטינגר, שהצוות של בנט למעשה צריך לחשוב מה הוא עושה עם האירוע שקורה כאן כעת, ואני רוצה לשאול אותך, הלל, להערכתך, מה עושה הצוות של בנט בזמן שהצוות של ביידן אולי מתנהל אחרת לגבי הפגישה הזאת? אתה חושב שיהיה איזשהו שינוי בעקבות המקרה, מה שקרה באפגניסטן, או שלצורך עניין יגיע לפגישה ולא ישנה אסטרטגיה? תראה, אני לא אתפלא אם תהיה דחייה מבחינת הזמנים של הפגישה. אני לא רואה אותה מתבטלת. אני לא חושב שהנשיא ביידן ניתן לראש הממשלה לחזור על עקבותיו, מה גם שאין ברקע את ה... פגישה עם אנג'לה מרקל, אז במקרה הכי גרוע, ונניח שהפנטגון ינחה את הנשיא באמת שהוא צריך לעשות איזושהי ערכת מצב צבאית, אז מקסימום בנט יסגור שבת בארצות הברית, והפגישה מעט תידחל, להערכתי כן תתקיים. הצוות הישראלי צריך ללמוד את האירועים, כדי שבנט באמת יוכל להיכנס מתודרך לגבי הפגישה עם ביידן, ולהיות מה שנקרא בקי בחומר. יכול מאוד להיות שהוא גם ייקח את זה, וישייך את הטרור שקורה באפגניסטן, לפי מה שאני מבין דיווחים, יש נפגעים חיילים אמריקאים, אולי הוא אפילו יזכיר כן. את בראל אחיה שכרגע נאבק על חייו, וזה יהיה טוב ונכון לעשות את הדבר הזה, וינסה אולי באמת להקביל את האירועים, כן, וכך אני רואה את התמונה. כן, תודה, בוא נשאר ברשותך בצוות של ראש הממשלה נפתלי בנט. אנחנו מכירים יועצים שצייצו בטוויטר כנגד נשיאים אמריקנים, כן. ועכשיו יש לנו עוד סיפור חדש שאתה מביא לידינו. תראי, היועצת המדינית של נפתלי בנט מרית מאיר הייתה עיתונאית, וגם אנחנו עיתונאים, אנחנו יכולים באמת לצייץ על דעתנו, וזה בסדר גמור, אבל הדבר הזה שפרסמנו
הצהריים מעלה איזושהי שאלה באמת לנוכח האמירות שיוצאות מלשכתו. תזכר אותנו באמירות בבקשה. אז אני מקווה שאנחנו רואים את הציוצים לגבי המסך כרגע. לועגת לגילו, לטובת כל מי ששכח בן כמה הוא, בזמן קמפיין הבחירות, כאשר הוא פנה לציבור הישראלי והזכיר את גולדה מאיר, וגם הביצועים של ביידן גרועים מהצפוי, גם אומר את אחי יובל המבולבל שלו בציוץ נוסף, וגם מי החבר מכוכב אחר שכתב לו את המשפט הזה, קצת מזכיר את איתי, חוצן וכדומה. אין כאן עניין דרמטי שאפשר באמת להגיד, טוב, היועצת באמת דיברה בצורה... נלחצים בסביבת בנט כשאתה פונה אליהם לתגובה? מגיבים בכלל? קודם כל הם לא מגיבים. מתעלמים. כרגע הם... כאילו שזה לא קיים. להתעלם. אוקיי. אבל לפי מה שאני כן מבין, יש כבר מספר כלי תקשורת בארצות הברית שנחשפו לפרסום הזה, ואני מאמין שיכול מאוד להיות שהם יידרשו כן לתת איזשהו הסבר. חשוב להגיד ששמרית מאיר בצוות המצומצם של בנט הייתה שם ביחד עם דוקטור חולטה בפגישה המקדימה, והיא בהחלט מישהי דומיננטית מאוד. אלה הם הציוצים וזאת דעתה, וזה בסדר להיות אוהד את טראמפ ולא ביידן, אבל צריך לפחות להיות הוגן, וכאשר היום אתה בתפקידך, אז לא להגיד שביידן הוא הנשיא הכי טוב עלי אדמות. אגב, ביקורת שלו מגיעה גם פנים אמריקאית בשבועות האחרונים. אוקיי, מעניין. יורם, אני רוצה לדבר איתך קצת על פתיחת הקונסוליה האמריקנית במזרח ירושלים. איפה זה פוגש אותך? זו הנסיגה הצפויה, נסיגה מאוד צפויה מהמדיניות של הנשיא טראמפ, משום שהנשיא ביידן ובמיוחד מזכיר המדינה שלו והיועץ הביטחון לאומי שלו, הם נחושים למחוק כמה שיותר ממורשת טראמפ בעולם כולו, כולל ירושלים, כולל הגולן, כולל הסכמי אברהם. ואין ספק שהכרה בקונסוליה או שגרירות פלסטינית בירושלים היא תהווה, אם זה יצא לפועל, היא תהווה רוח גבית לטרור הפלסטיני, היא תהווה רוח גבית להקצנה פלסטינית. ושוב אני חוזר לעניין של אפגניסטן. כל מי שמופתע מהטרור שפרץ היום באפגניסטן לא ראוי לתפקידו. היה ברור, הכתובת הייתה על הקיר, שברגע שארצות הברית בורחת מהטרור, הטרור רודף אחריה, ואני מציין, ככל שהמלחמה תתנהל פחות בשוחות באפגניסטן, היא תתנהל יותר בשוחות בניו יורק, ואני חושב שהחובה של ראש הממשלה בנט היא לא לחשוש, אלא לחשוף את הביקורת שלו, ואני מקווה שהיא קיימת, על המדיניות האמריקאית באפגניסטן, ולהבהיר שאנחנו לא מוכנים למיני אפגניסטן ברכסים של יהודה ושומרון. Okay, יש לנו עדכונים מוושינגטון? כן, פגישת ביידן-בנט נדחתה, לפחות בשלב זה. ההודעה זה עיכוב, אז כנראה שהפגישה תהיה בהמשך, אבל... בהמשך הישראלים רוצים לדעת אם זה בהמשך היום או בהמשך ברבע שעה סוף השבוע. לא יקרה, זה כמובן לאור האירועים בקבול, ובהמשך כמובן ברגע שיהיה מועד חדש אנחנו נעדכן, כן. להערכתי זה יהיה בהמשך היום. ראש הממשלה נפגש אתמול עם המזכיר בלינקן, יש דיבור על סיום הוויזה לארצות הברית, אנחנו יודעים שבין דיבורים לבין מעשים עוברים הרבה... כן. הרבה מים והרבה דיבורים נוספים, עד כמה זה רציני? תראי, יש רצון אמריקאי כן להדק את היחסים עם ישראל, עם הישראלים נקרא לזה כך, אבל יש פה איזושהי כוכבית שבגללה לא הצליחו לעשות את זה עוד בממשל טראמפ, ששם בעצם נפתח הצוהר. צריכים לתת בעניין זה קרדיט לגלעד ארדן, השגריר של ישראל באום שעבד על זה מאוד קשה, שלבסוף הרבה מאוד מהישראלים מגיעים ועובדים בארצות הברית, מעשה הם סוג של מאגרי עבודה, וזה החשש כרגע באמריקה כפי שאני מבין אותו. אבל הכיוון הוא חיובי, הכיוון שבאמת אזרחי ישראל יוכלו להגיע לארצות הברית ללא ויזה, ומכאן חובת ההוכחה עלינו לא לנצל את זה לרע. רק עכשיו חידשתי את הוויזה, אולי הייתי צריכה... עיתונאים זה אמור להיות יותר קל. זה בטוח, יש לנו קיצורי דרך. בוא נשמע קצת דברים שאמר אתמול בלינקן באותה פגישה.
Israel has no stronger and more reliable ally than the United States of America. From our inception and to this day, especially these days, you're always with us, you have our back, and that matters a lot to us. And I know how much President Biden's looking forward to seeing you tomorrow. I think, as you know, he has known and worked with every Israeli prime minister going back to Golda Meir, but he's especially looking forward to seeing you, his new partner. And he is founded on the proposition that our two countries working together have a very important and very powerful common agenda, and our commitment to that partnership, to Israel's security, is and always will be unshakable. יורם, ברשותך, אנשים תמיד רוצים לדעת עד כמה מתוך הדברים שנאמרים באותן הפגישות ומוצגים כמובן בתקשורת ואנחנו משדרים אותם הלאה, בין הדיבורים לבין המעשים ביחסי ארצות הברית ישראל, עד כמה זה רחוק, קרוב? הדבר החשוב ביותר, לדעתי, זה להכיר את תפיסת העולם במקרה הזה של מזכיר המדינה בלינקן. לא מה שהוא אומר באירועים רשמיים, אלא מה הוא עשה 8 שנים בתקופה של אובמה ביידן. מזכיר המדינה בלינקן רואה בנושא הפלסטיני את אחד מהסוגיות המרכזיות של המזרח התיכון. מזכיר המדינה בלינקן לא מאמין בשימוש בצבא. הוא שואף לפחות ופחות צבא ויותר ויותר כלכלה ודיפלומטיה. זו חגיגה למשטרים פורעי החוק של העולם. במקרה שלנו אין ספק שנסיגה של ארצות הברית מהמזרח התיכון, שהתחילה בזמן אובמה, נמשכה בזמן טראמפ ותימשך כעת כנראה בתקופת ביידן, נסיגה של ארצות הברית משאירה וקום. לוקום הזה מישהו חייב להיכנס. אין גוף אחר אלא ישראל שיכולה להיכנס לוקום הזה ולשמש מכפלן כוח עבור ארצות הברית. מזכיר המדינה בלינקן הוא לא בר שיח לנושא הזה, כי אותו לא כל כך מעניין וקום שמחייב פעילות צבאית יותר של ישראל. מזכיר ההגנה, אבל במיוחד אנשי הכוחות המזוינים, אנשי המודיעין האמריקאי, הם מודעים לעובדה שהיקף המודיעין והתרומה הביטחונית כלכלית של ישראל עולה בהרבה על סיוע החוץ שהם מעניקים לישראל. הם ברי השיח האמיתיים. אנחנו רוצים לצרף אלינו כעת דוד יהושע וינר, ראש מטה המפלגה הרפובליקנית בישראל וראש מטה השטח. שלום רב. שלום, תודה רבה. אני שמח גם. תודה, וואי, איזה כיף. כן, אתמול, יפה, איזה כיף לי. וואלה, אני בשבת. מה? בשבת? אז אנחנו חוגגים. איזה כיף, אנחנו חוגגים ביחד. מתי תקרה הפגישה? יותר קרוב ליום הולדת שלי או יותר קרוב ליום הולדת שלך? איזה פגישה? הפגישה של ביידן ואלי. אני מקווה... אני ניצחת. של יום הולדת של אחד מהם. אוקיי, בסדר גמור. ברשותך, אתה יכול להסביר לנו קצת על מתי המפלגה הרפובליקנית, לפני שאנחנו צוללים לדיון בישראל? אנשים לא כל כך יודעים... מה עושה המטה? אז המטה פה בארץ, אנחנו מציגים בערך 200-300 אלף אמריקאים שיכולים להצביע בארצות הברית, כמו כל אמריקאים. יש להם את הכוח להצביע מפה, ההפך ממה שבישראל, שאתה לא יכול להצביע מרחוק. אז אנחנו עובדים להביא אנשים להצביע למדינות איפה שהם צריכים, להביא אותם להבין למה זה חשוב להצביע לרפובליקנים. שבארצות הברית, כמו שיודעים, רוב היהודים מצביעים לדמוקרטים, אבל פה זה ההפך. פה רוב, בגלל שמכירים את המצב פה במזרח התיכון, מצביעים לרפובליקנים במקום לדמוקרטים. אז אנחנו כל הזמן מנסים להגביה את הכמות שמצביעים, גם ילדים של האנשים שעלו לארץ וגם הילדים. כן. טוב, יש לכם בחירות 1-4 שנים, הלל ואני מתמחים בסיקורי מערכת בבחירות 4 פעמים בשנה. אז אצלכם התהליך הוא מעט שונה. ברשותך, תספר לנו קצת על אולי ביקורת הפנים האמריקנית, אני מבינה שיש על הנשיא ביידן בנוגע לפגישה הזו. תראי, יש הרבה דברים. אני... תמפה לנו את החשובים ביותר. הדברים החשובים ביותר בשבילנו בארץ זה העניינים של
של, כמו שהוא דיבר מקודם, על זה שהם רוצים שגרירות פה בירושלים. מה שהיה, משהו שטראמפ עשה שהיה הכי טוב לנו, זה שהוא הכיר בעיר הבירה שלנו. יש גם את הטרור שקורה פה, שזה מאוד דומה מה שקורה בכל המזרח התיכון, אבל הוא נותן להם כוח. בגלל שהנשיא ביידן כל כך חלש בכל המקרים, גם באפגניסטן, גם במזרח התיכון, בכל מקום. אז זה פשוט נותן כוח גם פה לטרור פה. כן, ותגיד, המפלגה הרפובליקנית התרגלה לראש הממשלה לשעבר בנימין נתניהו, יש לראש ממשלה חדש כאן בישראל, נפתלי בנט, איך עובר המעבר הזה? לנו זה לא משנה. בכלל. זה לא משנה, כי אנחנו יודעים שאנחנו תומכים בישראל, ואנחנו צריכים כל הזמן לחשוב על מה שקורה בארצות הברית, ואיך אנחנו יכולים לעזור למדינה שלנו פה בארץ, דרך ההשפעה שלנו בארצות הברית. זה מה שהכי חשוב לנו. אז בנט, יש חשיבות, ויש חשיבות על, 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 על הכוח פה. אז זה לא בדיוק קשור לבנט, זה קשור לכוח של הממשלה שלנו פה. ואין מה לעשות, לנתניהו היה הרבה כוח. כולם מכירים אותו בכל העולם, גם בארצות הברית, גם באירופה, בכל העולם. כן. בנט הוא קצת פחות. חדש, עד כמה, אתה יודע, גם חדש יכול להיות גם מסקרן, יכול להיות גם מעניין. איך האמריקאים תופסים לדעתך את בנט כדבר, כמנהיג מסקרן, או מסתכלים ואומרים, שואלים את עצמם, אנחנו רגילים לנתניהו, איך? שואף ל-100% מהאמריקאים, כן. לא מתעניינים כלל. בכלל במה שקורה פה. בכלל, לא בראש הממשלה הזה ולא כן. בראש הממשלה הקודם, אלא מתעניינים בעניינים המקומיים. אתה אומר שלהם. אנחנו מגדילים את עצמנו וחושבים שכל לא, ה... אנחנו לא מבינים את כן. הציבור האמריקאי שבדרך כלל מתעניין ברמה של אזור הבחירות, אותם 700 אלף איש שבוחרים ציר לבית הנבחרים, מקסימום במדינה שלהם, הנבחרים לסנאט, עניינים בינלאומיים, זה נחלה של מיעוט קטנטן. בכל הקשור למה הם חושבים לגבי ישראל או לגבי ראש הממשלה, תלוי בראש הממשלה. אם הוא יציג את החיוניות של ישראל ותרומתה הייחודית שאין לה אח ורע בעולם כולו, לכלכלה האמריקאית, לתעשיות הביטחוניות האמריקאיות, לשיטות הלוחמה של הצבא האמריקאי, לאימונים של האמריקאים, להכשרה של כוחות מיוחדים שנלחמו באפגניסטן ועיראק ועברו דרך בסיסים בישראל והתאמנו לקראת השירות שלהם בעיראק ואפגניסטן. ראש הממשלה שיתמקד במה ישראל עושה למען האמריקאים ולא מה ישראל צריכה מהאמריקאים, הוא יאדיר באלף את שמה של ישראל בארצות הברית, גם בקרב אלה שלא כל כך אכפת להם. אוקיי, התייחסות שלך, ליל, התייחסות שלך על הדברים? תראי, אני חושב שבסופו של דבר, אנחנו, מה זה אנחנו? ישראל תימדד בפסגה המדינית הזאת בדבר אחד. האם בנט יצליח לחזור עם הישג משמעותי שהוא יכול להביא אותו לציבור הישראלי? הישג שיהיה אפשר באמת לקמת אותו. לא דיבור באלמה. ואת זה אנחנו לא נדע בתקופה הקרובה, אנחנו נדע את זה רק, אני מאמין, עד חודש נובמבר. האם בנט הצליח לבטל יוזמות שהממשל האמריקאי רוצה לקדם? אולי ביטול ברמת הגולן, אולי הקונסוליה במזרח ירושלים, אולי חזרה להסכם גרעין, או שמה הוא באמת הצליח לעמוד על האינטרסים ואף לשפר אותם. ואת זה, כפי שאמרתי, לדעתי אנחנו נדע רק לקראת העברת התקציב הישראלי. מעניין, טל איינריך, שליחתנו לארצות הברית, אנחנו רוצים לחזור אלייך, ערב טוב שוב. ערב טוב, אני רוצה קצת להתחבר לדברים של אטינגר, שאני בדיוק. מאוד מזדהה איתם, ואני חושבת שהם ממש ב-100% נכונים, מבחינת מה ראש ממשלה ישראלי, את יודעת, צריך לעשות בשביל לצאת עם הישגים, כמו שגם מדבר הלל מהפגישה הזו. במידה מסוימת אני מזהה שקיים פער מאוד גדול בשיח התקשורתי, ציבורי, פוליטי אצלנו, ובמה שקורה בארצות הברית עצמה, בשיח הפנים אמריקאי בנוגע לישראל, סביב עניין הסיוע הצבאי. אמר אטינגר,
אטינגר ומאוד נכון, מה שישראל נותנת לארצות הברית ברמה המודיעינית, ברמה של הנוכחות בשטח גם, אנחנו הרי בודקים את המערכות הצבאיות שלהם בזמן אמת ומקימים להם, איך קוראים, למודלים כאלה שבתוך בסיסים אמריקאים, לפי מה שאנחנו רואים בשטחים ובמקומות אחרים, אין לזה כל כך הכרה כאן בתוך אמריקה, כלומר, אם הבן אדם ממוצע מהרחוב בטח ובטח לא יודע את זה, והשיח מאוד מתרכז על כמה מכספי המיסים שלנו יוצא, הולך בשביל ישראל. כלומר, מבחינתם, וזה גם אגב רפובליקנים וגם דמוקרטים כבר, אנחנו לוקחים את הסיוע הצבאי הזה כדבר נתון ומובן מאליו, בעוד שאם תסתכלי על כל ציוץ, למשל, של חבר קונגרס כלשהו אמריקאי בתגובות שם, אז השיח הזה מאוד בוער. כלומר, צריך את זה? למה אנחנו בכלל עוזרים לישראל? למה אנחנו בכלל עוד נותנים כסף למדינות אחרות? אבל במיוחד לישראל, שהיא מספר אחת ברשימה. כן. אז זה דבר ראשון. דבר שני, בנוגע לאיך שמתייחסים פה להגעה של בנט, וקצת בשיח הציבורי, מאוד הם אוהבים להשליך את המונחים מתוך הפנים האמריקאי שלהם לגבינו, ולגבי כל העולם. זו תפיסה מאוד צנטרליסטית, הרי הם משתמשים במילה diversity, גיוון. בשביל לתאר את הממשלה של, שבנט עומד בראשה, הרי זו מילה מאוד טרנדית בשיח הפרוגרסיבי האמריקאי, וככה הם נהנים, הבכירים בממשל, לפי המזכרים מהתדרוכים לכתבים סביב הפגישות, להציג את הממשלה שבנט עומד בראשה, ממשלת הדייברסיטי, הגיוון הישראלי הראשונה בהיסטוריה. כן, טוב, משינוי עברנו לגיוון, זה גם מגוון. טל איינריך, שליחת ערוץ 20 לארצות הברית, אני מודה לך מאוד. ומארצות הברית אנחנו רוצים לעבור למה שקורה במזרח התיכון, ואנחנו נצרף אלינו כעת את ראש הדסק לענייני ערבים שלנו, ברוך ידיד, שלום רב לך. וברכה, שלום. שלום, שלום ברוך. סיפרה לנו טל, סיפר לנו גם יורם, סיפרו לנו שאר הפאנליסטים שלנו באולפן, מה מרגישים שם בארצות הברית, ואני דווקא רוצה לדעת ממך, מה מספר המזרח התיכון בנוגע לפגישה שכרגע נדחתה, בין ביידן לבין בנט? כן, אוקיי, אז אנחנו רוצים לסקר מזרח תיכון, ואני אתחיל מגיע ההתייחסות לדעתי הכי דרמטית, באותו פיגוע כפול של דאש בשדה התעופה בקבול, שכנראה גם דוחה את הפגישה. אבל אם נדבר על ההתייחסויות אל הפגישה שעדיין לא מתקיימת בקרב פרשנים בעולם הערבי, מדגישים את עובדת הביקור הראשון של ראש ממשלה ישראלי צעיר וחסר ניסיון, בוודאי של כזה שאיננו בקיא בנבחי הפוליטיקה האמריקאית, בניגוד לקודמו. הדבר הזה מופיע בכמה וכמה רעיונות ופרשנויות. אומרים לראשונה מגיע לארצות הברית ראש ממשלה ישראלי שאיננו איש ליכוד, אבל שגם חסר את היכולות שהפגין קודמו נתניהו. פרשנים ערביים מעריכים שהמשימה בידיעה של בנט ראש הממשלה תהיה לשקם את היחסים עם הבית הלבן, עם המפלגה הדמוקרטית, אלא שהם אומרים שהוא נושא מטען די כבד, כמו למשל כוונתו שהייתה בעבר לספח את שטחי C, הוראות פתיחה באש שהוא דיבר עליהם בעבר, וכמובן הדברים שהוא אמר רק ביממה האחרונה בגין אי הסכמתו לקבל מדינה פלסטינית וכולי, כך שאומרים שהמשימה שלו תהיה משימה קשה למדי. אבל אם אני מחלק את הפרשנויות, אז הן עוסקות בשני תיקים. התיק הראשון זה התיק הפלסטיני, וזה מעניין למדי. בשעות האחרונות אומר אחד מבכירי הרשות הפלסטינית, יש בידינו הבטחה, בניגוד למה שמופיע בכלי התקשורת, שהנושא הפלסטיני עולה היום בערב על השולחן בין בנט לבין ביידן. למרות שברשות הפלסטינית, מאז שקמה הממשלה הנוכחית, יש הבנה שמדובר בממשלה שבירה למדי, ולכן לא תולים הרבה מאוד ציפיות לפריצת דרך מדינית.
משרד החוץ הפלסטיני פונה היום לבלינקן, לשר החוץ האמריקאי, ואומר, הנה, יש לך הזדמנות לרסן את בנט, שמפגין מדיניות התנחלותית ימנית, ואנחנו, משרד החוץ הפלסטיני, אנחנו מעריכים את הדברים של בלינקן בדבר חופש וסגסוג, כן. אבל מעניין מה יש לכם בארצות הברית לומר לנו כעת על הדברים שאומר בנט ממש בשעות האחרונות. טוב, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, אני מודה לך מאוד. כל טוב. כמומחה לענייני ארצות הברית במזרח התיכון, אני חייבת סיכום שלך לדברים של ברוך. אין ספק שאחת המשימות הגדולות של בנט בשיחות שלו עם הנשיא, אבל הרבה יותר מזה עם מזכיר המדינה ושאר אנשי הצוות, זה להבהיר להם את ההבדל העמוק בין המזרח התיכון, בין מציאות המזרח התיכון לבין תפיסות העולם הסוררות היום במחלקת המדינה, בבית הלבן, שהן תפיסות עולם נאורות ונשגבות, אבל מה לעשות, אין להם שום קשר למזרח התיכון ההפכפך והאלים שרואה במרכאות בכופר האמריקאי והכופר הישראלי אויב שיש לחסל אותו. דוד, סיכום שלך לאירועי היום הצפויים? אני חייב להגיד שאני זוכר שהסיבה שאפגניסטן כל כך משפיע עכשיו, זה מה שקרה לפני כמעט 20 שנה. בעוד שבועיים וקצת אנחנו מגיעים ל-9-11, 1 בספטמבר, ואני זוכר שהייתי באוניברסיטה, אני זוכר, ראיתי את המטוס השני נכנס לתוך הבניין וזה ירד, וזה התמונות עכשיו שאנחנו כולם בארצות הברית, זה חוזר להם לראש עכשיו. ואני חושב שבשביל בנט להגיע עכשיו היה טעות. היה טעות להגיע שכל מה שקורה באפגניסטן קורה, כי הממשל של ביידן הם חייבים להעביר את התמונות. כן, אבל אתה יודע, הוא רק נכנס לתפקיד יחסית מזמן לראש ממשלה חדש, פגש נשיא ארצות הברית, אז מה היה צריך לעשות לדחות את זה? עוד חודש, עוד חודשיים? כן, אבל פה, הסיפור פה, שביידן חייב להעביר את התמונה. הוא נסה להעביר את זה לקורונה, הוא לא הצליח. עכשיו הוא ינסה להעביר את זה לארץ, הוא צריך איזשהו הישג. הוא צריך הישג. החדר הזה בלי להביא לו משהו. בלי לנסות להביא את הסק. וזה בעיה, זה בעיה בשבילנו. זה לא קשור לבנט, זה קשור לביידן. בואו ניתן לזה ניסיון דוד יהושע וינר, אלון רוזן ויורם אטינגר. אני מודה מאוד לשלושתם. אנחנו רוצים לצאת להפסקת פרסומות קצרה, אחרי אנחנו נדווח משחרורו של רומן זדורוב. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. תודה רבה שחזרתם אלינו, מצטרף אלינו כעת, פאנל הכתבים המופלא שלנו, אנחנו נתחיל איתך, לפני שנעבור אחד-אחד, נתחיל איתך הכתבת הפוליטית שלנו, אפרת פינקל, בכל זאת ענייני ארצות הברית, פגישה שנדחית קצת, והתגובות הפוליטיות בארץ מציפות גם את הטוויטר וגם את הטלפונים של הכתבים, מה רואות עונייך בוואטסאפ? מה שצריך להבין זה שבעצם, זאת אומרת, יש משהו מרגש ביציאה הזו לפגישה, בסך הכל פגישה ראשונית, פגישה ראשונה מדינית של בנט, פגישה ראשונה של ביידן עם ראש ממשלה ישראלי, אבל הסיטואציה הפוליטית שממנה בנט יוצא לפגישה הזו היא סיטואציה פוליטית מאוד מאוד מורכבת. יש לו קואליציה שיש בה אנשים שרוצים את פתרון שתי מדינות לשני עמים, ויש בצד השני של הקואליציה, אגב ראינו גם לפני הטיסה שלו הייתה הפגנה של מועצת ישע, גם ראשי המועצת וגם התושבים קצת זועמים על כך שהוא לא אומר בכל ממש ברור שתהיה הרחבת בנייה ויהודה ושומרון, והם מוכנים להפגין על זה, והצד השני מוכן להפגין על זה, ובנט פה נמצא בסכנה מאוד מאוד גדולה, כי כל החלטה שתתקבל שם, וכל דבר דרמטי שיצא משם, עלול ממש להרער על יציבותה של הקואליציה שלו. צריך לזכור, מדובר בראש ממשלה, גם שאין לו ניסיון בפגישות מדיניות מהסוג הזה. ניסיון צוברים, הנה, זה אחד משמעית, ברור שגם לא. בהם
הם צוברים ניסיון. זה גם ברור שהישגיו המדיניים של נתניהו גם לא היו ביומו הראשון בתפקיד גדולים וכבירים כמו שהיו בהמשך הדרך, אבל זה כן דבר שבסופו של דבר נמצא על השולחן ומעיב על הפגישה. ודבר נוסף הוא שמדובר בעצם בראש ממשלה שאין לו איזה מפלגה של 30 מנדטים מאחוריו, שתהיה בעצם מאוד מאוד חזקה עם כל החלטה שלו. הוא צריך קצת לרצות את כולם, ולכן יש תחושה שאולי לא תהיה כמעט שום החלטה קטגורית, אלא יהיו קצת דברים כאלה, מין עדינים ובינוניים כאלה באמצע. Okay. כמעט בטוח שהוא יקבל ביקורת. בואי נראה קצת תגובות, אפרת, ברשותך. אז יש לנו, נתחיל מניר ברקת. הוא אומר, אני מודאג מאוד לאור הסירוב של ראש הממשלה בנט להודיע שהתנגד לפתיחת הקונסוליה הפלסטינית בירושלים. הוא בעצם מדבר על כך שפתיחת הקונסוליה לפלסטינים היא חלוקת ירושלים והכרה בה כבירה של המדינה הפלסטינית. כבר העמדות הימניות כלפי הביקור הזה ברורות מאוד. יש לנו את חבר הכנסת צבי האוזר, שהוא נחשב מהימין בחלק הזה בממשלה. הוא אומר, אנחנו צריכים לנהל דיאלוג הדוק ואינטימי בתאום מקסימלי עם ארצות הברית, לצד כך שזכות ההגנה העצמית הישראלית היא בידי ישראל. זאת אומרת, גם לו יש אמירה מאוד מאוד חזקה. יש לנו עוד תגובה של השר זאב אלקין, שדווקא מנסה ככה לגבות את ראש הממשלה, לתת לו רוח גבית. נראה את זה על המסך. הוא אומר, היו הרבה נבואות שחורות שבעקבות הנתק בין נתניהו למפלגה הדמוקרטית, הממשל האמריקאי החדש עלו להפנות גב לישראל וללחוץ עלינו בנושאים כמו הנושא הפלסטיני. ראש הממשלה נפתלי בנט הצליח לשנות את השיח, הוא טוען, וכעת מדברים בממשל האמריקאי על יחס אוהד לממשלה החדשה שלנו, ומדברים על כך שהנושא האיראני יהיה במרכז, ולא הנושא הפלסטיני. תרשי לי לומר, קצת משאלת לב. מאוד מאוד הגיוני וסביר להניח שהנושא הפלסטיני כן יהיה חזק מאוד על הפרק. אנחנו כמובן ממתינים בסקרנות, לפגישה שגם נדחתה קצת כרגע. אוקיי, טוב, כן, נדחתה קצת. טוב, אז אנחנו עוצרים פה את ארצות הברית, אנחנו נעבור רגע לעניינים שלנו, של מה קורה בתוכנו. כתב המשפט שלנו מוטי קסטל, ערב טוב לך. ערב טוב, דניאל. רומן זדורוב צפוי להשתחרר מהכלא? נכון, למעשה הוא היה כבר אמור להשתחרר בשעה 4 אחר הצהריים. הבוקר השופט אלכס שטיין דוחה את ערעור הפרקליטות על שחרורו של רומן זדורוב. הוא קובע כי יש כרסום משמעותי בראיות לאור המשפט החוזר. הוא בעצם ממשיך את קביעתו של השופט חנן מלצר בעניין, ואומר, הפרקליטות איזו שהייתה צריכה להוכיח כי רומן זדורוב צריך לשהות מאחורי סורג ובריח, נטל ההוכחה הוא עליה, והוא כן מטיל עליו עוד 3 הגבלות בעניין המסוכנות. הוא אומר, רומן זדורוב לא יוכלו לבקר אותו אנשים שאינם מדרגה ראשונה או שנייה בבית שהוא נמצא בו. הקביעה מאוד משמעותית הנוספת שלו היא שהמשטרה ומערכת אכיפת החוק יוכלו להאזין לקו הטלפון בבית של זדורוב, למעשה בבית חמותו שם הוא אישה, וגם לא רק לזדורוב עצמו, אלא לקרובי משפחתו שמפקחים עליו, וזה עניין מאוד משמעותי. זה עורר גם סוגיה גדולה של כל השאלה של פגיעה בפרטיות. ובנוסף, זדורוב יצטרך להפקיד בבית המשפט את הדרכון שלו וכל אמצעי מעבר אחר, במטרה באמת לעיין את המסוכנות מפני בריחה מארץ, וזה העיכוב המשמעותי. אגב, זה אותו עיכוב, ככל הנראה במשטרת הגבולות, בגלל שהוא נתין זר ואין לו אזרחות ישראלית, לא הצליחו לעשות את העניין הזה במחשבים. כאמור, התרגשות מאוד גדולה בסביבתו של זדורוב מהשחרור הזה אחרי 15 שנה בכלא. אחרי 15 שנה, משפט חוזר רציני ביותר. אנחנו עוברים קצת לענייני חינוך. מורן סקיטל, ערב טוב לך. ערב טוב. 1 בספטמבר, זה תאריך שמעורר בי הדים כתלמידה לשעבר. היום כאימא הוא מעורר בי חששות, אבל אני מאלה שמאוד שמחים, אגב, על פתיחת מערכת הלימודים. עדיף מתווה בעיניי על לא לימודים בכלל, בכל זאת הקורונה פה. אבל תני לי טיפה... בדיוק, תני לי, בואי תעררי לי, תחזבי אותי עוד קצת יותר ממה שאני, מהאור הגדול שבאמת שנת הלימודים נפתח. תספרי לנו על הקשיים. אז אנחנו יודעים שבאמת הוחלט ביום ראשון האחרון שהשנה כן תיפתח ב-1 בספטמבר, אבל עכשיו לא מעט שאלות, בעיקר עם מערך הבדיקות הסרולוגית שבעצם קרס וכשל, אם אפשר להגיד את זה ככה. בטח שקרס וכשל, כשהורים מגיעים להעביר את הילדים בדיקות סרולוגיות ומחכים בתורים של דיסנילנד לאותם בדיקות שעות עם ילדים, זה לא עובד. זה במקרה הטוב שהמתינו ולא קיבלו כבר הודעות לא להגיע. כן. כי אין ציוד והמערכת בעצם קרסה, לכן מה שקורה, המערך הזה קרס, נפל, ואז החליטו בפיקוד העורף לבטל אותו, או לפחות לצמצם אותו. אתמול הוא כבר לא התקיים, והיום הוא נחנך מחדש, אבל מלא יישובים בעצם לא קיבלו את הבדיקות הסרולוגיות, שם זה הופסק, ואמרו שרק במקומות
תחלואה של מעל 12% מבחינת הבדיקות החיוביות שעשו לילדים, רק שם התקיימו הבדיקות הסרולוגיות. ואם אני הולכת למתווה, המתווה הזה נתן לנו איזושהי תקווה שכן נוכל להגיע בבטחה ב-1 בספטמבר, אבל המתווה הזה נשען על שני דברים מאוד בסיסיים. אחד, על הבדיקות הסרולוגיות, שאנחנו יודעים שזה משהו שכבר קשל, ודבר נוסף זה הבדיקות בתחילת שנת הלימודים, בדיקות קורונה מהירות שאמורות להגיע לכל הילדים, וההורים מגיעים ביום הראשון של הלימודים עם הצהרה שהילדים... כן, שלי... זה מזכיר לי את החום 36 שהיה לכל הילדים בגן, הצהרה דש מהצהרת הבריאות באותה הזדמנות. נתי ננגרמן, כתב הבריאות שלנו, שלום רב לך. ערב טוב. מצב התחלואה, אני כל הזמן נורא זהירה. מצד אחד יש עלייה במספר המאומתים, מצד שני יש התבטאויות של בכירים במערכת הבריאות שהחיסון השלישי בעצם מסייע לאיזושהי תחושה של בלימה. איך אתה מנתח כן, את הדברים? כן, בעצם מספר המאומתים היומי נמצא באיזושהי מגמת התייצבות. אנחנו רואים שהשבוע הוא עומד על בין 8,000 ל-10,000 נדבקים כל יום. החיסון השלישי, כפי שהזכרת, היום אנחנו כבר רואים בנתונים שהוא כבר הקטין את רמת התחלואה הקשה בקרב בני 60 ומעלה. ואם גם דיברת על זהירות, זה מתקשר לפתיחת שנת הלימודים, שכרגע הנתונים הם נמצאים מגמת התייצבות, כי אין כרגע לימודים. ואני מניח שכשבתי הספר והגנים ייפתחו, אנחנו נראה איזושהי קפיצה למעלה. בנוסף, היום מוצג מתווה הטיסות לאומן, שהחידוש בו ומה שלא היה בו עד כה, לא ראינו, זה שגם מחוסנים ומחלימים יידרשו להציג בדיקת PCR, בדיקת המטוס שאנחנו זוכרים, שלילית, עלייה למטוס. בידוד אוטומטי לא יהיה למחוסנים ומחלימים, אלא הם יצטרכו לעלות בפני ועדת חריגים. זה מעלה איזושהי שאלה, כי אנחנו יודעים שזה מגיע בתקופת חגי תשרי, יש תפילות, יש התקהלויות חשובות שמשרד הבריאות יצטרך לענות עליהן. וכן, בנוסף אנחנו רואים שוועדת החוקה בכנסת אישרה היום את הערכת תקנות התו הירוק עד ל-5 בספטמבר. יש כאן איזושהי כוכבית שמשרד החינוך, משרד הבריאות התחייב להציג איזשהן התאמות לילדים בגילאים צעירים עם מוגבלות. וכן, גם תקנות החירום לקראת ארוחות החג, בוא נהיה פרקטיים רגע, לקראת ארוחות החג צפויות לנו איזשהן הגבלות ספציפיות חדשות, או שהדברים יישארו כך? זו שאלה שקשה לענות עליה, כי אנחנו רואים שדברים לא מתקבלים בלשון המעטה זמן רב מראש. אני מניח שאם פתיחת שנת הלימודים נהיה איזושהי כבר תחלואה שהיא תשפיע מן הסתם על ההחלטות שנראה לפני החגים. כן, טוב, חברים יקרים, קיומיות חברתיות אפשר פה בפאנל המכובד הזה? יפה, אז יש לי שאלה אחת ואני רוצה ממש בסרף פתיחה כל אחד שייתן לי את ה-peace of mind שלו. האם הקורונה, אחרי שנה פלוס של קורונה, האם החברה הישראלית השתנתה לטובה? האם נהיינו מחונכים יותר, מקשיבים יותר, אולי עומדים בתורים בצורה יותר מנומסת? אפרת. הייתי נורא נורא שמחה להסכים איתי, אבל לא. אני דווקא חושבת שאפילו אולי ישנן השפעות טיפה הפוכות. ואולי אפשר להבין את זה ממקום פסיכולוגי, אנשים נמצאים הרבה מאוד במצוקה. את רואה את מה שקורה בתורים לבדיקות הסרולוגיות, מה שקורה בתורים לבדיקות הקורונה, לחיסונים. אין שם איזשהו נימוס אירופאי. לא נתקלנו בו עד היום, אבל את יודעת, יש בסופו של דבר הורים שנמצאים בבית כל כך הרבה זמן עם הילדים, בחוסר ידיעה כל כך מוחלט של מה הולך לקרות איתם ומה. אז לפחות אפשר לדון לכף זכות ככה לקראת ראש השנה המתקרב ובא, שאפשר להבין למה אנשים באמת נמצאים במצב קצת יותר לחוץ. אבל אני רוצה להגיד לך רק בהקשר של החתונות, וזה משהו שגם בתוך החברה החרדית דיברו עליו הרבה, אצלנו יש חתונות באמת בלי עין הרך, 5 חתונות בשבוע, מדובר בטירוף, וכולם אמרו, וואי, איזה יופי, איזה הזדמנות, יתחילו לעשות חתונות קטנות. שום דבר, היו חתונות קטנות, מיד כשהיה אפשר בחזרה, חתונות המוניות. אני לא חושבת שלמדנו מזה משהו. אוקיי, מורן, את באותה דעה או ש... אפשר להגיד שכן. אופטימיות, חבר'ה, רציתי להגיד שנהיינו קצת אירופאים. זה הצד האופטימי, אוקיי. אני חושבת שבאמת באיזשהו אופן אפשר גם קצת להבין, כי אנשים מתוסכלים, אנשים אומרים, הנה אני פועל לפי ההנחיות, אבל רואים שזה לא עוזר. הם כאילו אומרים, אני מצד אחד כן מגביל את עצמי, כן זה, אבל התחלואה ממשיכה לעלות. הדברים ממשיכים, אנשים מתחסנים ועדיין רואים תחלואה עולה, אז זה קצת מתסכל אנשים, ולכן ההיענות גם... לפעמים מתערב. אנחנו מיד לעבור אנחנו רוצים לעבור כרגע לבית המשפט, שחרורו של רומן זדורוב. נמצאת איתנו אוקסניה, אחות של רומן זדורוב. ערב טוב לך. ערב טוב. איך את מרגישה? אנחנו מתרגשים, מחכים שרומן יצא כבר. את מרגישה שהוא הולך לצאת בכל רגע או ש... סליחה, כן. אני רואה שאת נרגשת.
יש איזושהי הכנה מיוחדת שעשיתם לקראת חזרתו הביתה? הכנה שאנחנו עושים 15 שנה, מחכים לו בבית, אין איזה משהו מיוחד באמת, אבל מחכים לו באמת ומחכים שיחזור. מחכים שיחזור. איזה תגובות את מקבלת מהסביבה? מהסביבה הקרובה אני בטוחה שתומכת, אבל מסביב שמה, מה אנשים אומרים לכם? הרבה תגובות חיוביות. שנייה, חכה רגע. אני לא שמעת אותה, תזוז רגע. אוקיי. בואי ננסה לשפר. אני אומרת הרבה תגובות חיוביות. אני לא שומעת אותך. לא שומעת אותי. טוב. קסניה, אוקיי. אנחנו ננסה לחזור אלייך, זה בסדר גמור. אנחנו תכף ננסה לשפר עמדות ולחזור אלייך. תודה רבה לך בינתיים. אני יכול לומר לך בעניין של ז'ארד זדורוב, שמאוד נרגשת, אפשר להבין אותם, הם נמצאים שם מחוץ לכלא, כבר מחכים, זה גם עניין שדיברנו עליו קודם לכן היום. יש הרבה מאוד פעמים שיש כבר החלטת שחרור, אם זה ממאסר ואם זה ממעצר ימים. אני אישית נתקלתי בהרבה מאוד מקרים שאנשים כבר, הכל היה חתום, הכל נעול, אבל בגלל בעיות טכניות, בירוקרטיות, אנשים יכולים לבלות שעות ארוכות. כמה זה קורה? תנסה להסביר לנו את הסיטואציה. כמה קורים המקרים האלה שמחכים שעות ארוכות? קורים הרבה מאוד והרבה יותר מדי, במיוחד שהנושא הזה מוכר. לפעמים מסמך כזה לא חתום, מסמך אחר. אני נתקלתי במקרים שאנשים היו שעות ארוכות ללא מזון וללא שתייה, ללא שינה, כשבני המשפחה עצמם שבאים לאותו מקום, אם זה לבית המעצר או לבית הכלא, שעות ארוכות מחכים, ובגלל פעם אחת חוקר לא היה והוא לא חתם על המסמך, ופעם שנייה המחשב תקול ובעיות מהסוג הזה. אז שוב, זו הזדמנות טובה להציף בעניין של זדורוב. אני מניח שהמשפחה שלו, מעבר לשחרור הצפוי שלו לבית במעצר, באיזוק אלקטרוני, הם מן הסתם מייחלים ושמים את עיניהם ויאבם על המשפט החוזר ועל תוצאתו הסופית, שאני לא בטוח, אני לא, שוב, כן. אני לא יודע, אני לא בטוח שתהיה לטובתם. ברור לחלוטין, מוטי, אני אפשר להקפיץ אותך ממשפט לקורונה? או שאתה מתוכנת קצת? לא, לא, אנחנו נחזור לשאלה שלך מקודם. יפה, כן, תשיב. קודם כל, את... אבל כמוטי. האופטימיות שלך מקסימה, אני חייב להחמיר. אני מנסה להרים לעם ישראל, כן. אבל תראי, אני חושב שיצר החיים הוא חזק מכולנו. בטח. והכוח ההרגל, מה שאנחנו רואים במדינת ישראל, זה שאנשים מתרגלים מהכל ובמהירות עצומה. אם זה בזמן הסגר, ואם זה מיד כשיצאנו מהסגר, תוך כאילו לא היה סגר, כשיצאנו לרחובות ולחנויות, הכל עולם כמנהגו נוהג, ואני חושב שהחיים חזקים מכל. אני לא יודע אם החברה השתנתה לטובה או לרעה, היא פשוט ממשיכה את חייה והיא נפלאה כרגיל. איזה יופי, נתי. כן, אז גילוי נאות, אני את תקופת הקורונה לא חוויתי כאזרח אלא כחייל. אוקיי. מעניין לשמוע מהזווית הזו דווקא, כי הצבא מאוד מאוד, היו לו הנחיות מאוד רציניות בנוגע ועדיין. כן, היו הנחיות רציניות, האווירה שאני חשתי גם כחייה אזרח, נפלא לו, הייתה אווירה טובה. עכשיו, אני אומר טובה, לא טובה יחסית למה שהיה לפני כן, אלא אווירה טובה. אני הרגישתי שמכבדים אותי, אני לא נקלטתי לימותים סביב עטיית מסכות, דברים כאלה שאנחנו רואים שכן קרו ברחוב. אני הרגשתי שאנשים גם יותר רואים אותי, אמנם אולי זה קצת תקעת הרגשות, אבל אנשים פתאום הבינו שכאילו אין תחבורה ציבורית, אז אמרו טוב, בוא נמצא לך פתרון. אנשים כאילו נרתמו, לפחות בהתחלה הייתה איזושהי תחושה של... זה לא מחלה שתוקפת כל אחד, זה לא עכשיו מישהו חולה במחלה מסוימת אז נעזור לו, אלא יש כאן משהו קבוצתי, משהו של כל המדינה. זו תחושה שאני עדיין זוכר, זו תחושה שאני זוכר לפני פסח של שנת 2020, שראינו גם רחובות שנחסמו, ואת התחושה הזו, זו תחושה דווקא שאני זוכר לטובה. לא שאני מאחל לנו כן, לא, חס וחלילה, אבל... חס וחלילה, לא, לא, לא כאן מגזים. אז אני אקח את הדברים שלך ואני אשתף עליי, שגם לי כמובן הייתה תקופה מאוד קשה בקורונה. חור לי במעד, לא נגמר, זה עוד ממשיך, אבל... כל פעם שביקרתי במחלקת קורונה ויצאתי ממנה כעיתונאית, אני זוכרת שיצאתי החוצה וכל הגבלה נראתה לי כל כך, כל כך קטנה, אתם יודעים, לעומת האנשים שנמצאים שם ומתמודדים עם המחלה, וממש אמרתי תודה על כל דבר, תודה על כך שהייתי אולי יותר בבית, תודה על כך שראיתי אולי יותר בני המשפחה, תודה על כך אולי לאנשים אחרים שלא תמיד הסתערתי על כולם בחיבוקים ובנשיקות כל כך חונקים, ולפעמים גם ידעתי לתת מרפק טיפה יותר, בצורה יותר מנומסת ולא תמיד. לא תמיד מסתערת, ואני באמת באמת מאוד מאוד מעניין אותי, אמרת שהחיים חזקים מהכל, נכון? כן, אבל אני מסכים באמת עם נתי בעניין הערבות ההדדית, אין מה לומר. נחשפנו תמיד לצערנו בשעה צרה, אז רואים יותר את הערבות ההדדית ואת העזרה, ארגוני חסד מופלאים שנרתמו
אם זה להביא מזון לחולים לבית, ואם זה בבדיקות קורונה, לאנשים מבודדים, ובאמת עם ישראל נחשף גם בעניין הזה במלוא תפארתו. אני אוסיף, ושנהיה בריאים, זה הכי חשוב. אמן. כל הרגשות. שכולם יהיו בריאים, אנחנו וכולם. אני רוצה להוסיף משהו בהקשר של הערבות ההדדית. זה לא סוד שהציבור החרדי, מה שנקרא, חטף. חד משמעית. כמו שצריך בתקופת הקורונה. ברוך השם היום כבר פחות, אבל ודאי בהתחלה. ואני חייבת להגיד שעד כמה שהיה את הלאום המאוד מאוד פוגעני ומכליל וכואב, מנגד היו כל כך הרבה אנשים שיצאו להגן, ופתאום את מבינה שהאזרחים בישראל כבר מבינים לא להכליל, וכבר, זאת אומרת, זה איזושהי תובנה שעלתה, וזה היה נורא מרגיש. אולי למדנו לא להכליל, יפה, אפרת פינקל, מורן סקיטל, נטי לנגרמן, ומוטי קסטל שלנו, אני מודה לכולכם, אני מאחלת לכם בריאות, ואושר, זה ברור, וגם אושר בסוף השבוע, אנחנו סיימנו עם התוכנית שלנו המיוחדת להיום, אחרינו יעקב ברדוגו, ערב טוב.